תל אביב יפו, עיר ללא הפסקה. בילויים, תרבות, צעירים, מסיבות, הכל היה יכול להיות מושלם לולא היה צריך להגיע ממקום למקום. ועד שכבר מגיעים, מה עם חנייה? שלא לדבר על הרעש וזיהום האוויר. אין ספק שיש בעיה עם התחבורה ברחבי העיר. עיריית תל אביב החליטה לשים לזה סוף ומצא פתרון חד משמעי. תל אביב עוברת לאופניים עם טלופן. אז איך עושים את זה? בראש ובראשונה השקיעה העירייה בסלילת יותר מ-100 קילומטרים של שבילים לרכיבה על אופניים. ומיד לאחר מכן השיקה העירייה את מערכת הטלופן להשכרת אופניים המרשתת את כל העיר. והתוצאות הן לא איחרו לבוא. מהלך הטלופן הצליח מעבר לכל הציפיות, עם 1,600,000 השכרות ועשרות אלפי מנויים שנתיים ויומיים. נוסף על כך, כ-40,000 מתושבי תל אביב יפו, שהם 12% מהתושבים, ירדו מהרכב ועברו לאופניים בדרכם לעבודה, ו-59% הגבירו את השימוש באופניים באופן כללי. אז מה חושבים על זה? 92% מהתושבים העידו שהם שבעי רצון מתפקוד העירייה, ו-76% העידו שתדמית העירייה השתפרה ביניהם בעקבות המהלך. אין ספק, תל אביב יפו כבר עברה לאופניים. ומה איתכם?